לשפר את חיי המשפחה שלנו. ואנחנו היום מתמקדים במה? אנחנו היום מתמקדים במצב, כל הסטרס והחרדה שהתווספה לחיים שלנו ושל הילדים שלנו. אנחנו ננסה לתת היום כמה טיפים שיעזרו ככה להוריד את הסטרס, להוריד את החרדה, להוסיף קצת רוגע ושלווה לחיים של הילדים, באמצעות תרגילים פשוטים שאפשר לעשות בבית. תרגלי אותנו. יאללה. אז הכלי הראשון שלנו זה כלי שיש לכולנו באופן טבעי. פשוט... יש לך פה קעריים עם סמיכה. תכף אנחנו נגיע לכל האביזרים האלה שאנחנו יכולים להשתמש בהם ולעשות בהם באמת שימוש נכון כדי להפחית את הסטרס מהחיים. אז נתחיל עם הכלי הראשון, שזה בעצם הנשימה שלנו. יש לנו את זה באופן טבעי לכולנו, ואנחנו לא משתמשים בה מספיק ונכון. הנשימה ידועה בזה שהיא בעצם עוזרת לנו להפחית חרדות, להכניס רוגע ושלווה, ואנחנו נצא להשתמש בה כמה שיותר. מכירים את התרגיל של הפרח והנר? כן, בטח, שזה לנשוף את הריח של הפרח ולכבות נר, נכון? בול. אז זה מה שאנחנו עושים עם הילדים, אנחנו בעצם... יפה, קובי עם גבות כאלה, גם אני עם גבות כאלה, לא שמענו על זה, יפה. אז למי שלא מכיר, אז הנה. כל מי שמתורגל בחרדה. בול. גם אני. אבל לא שמעתי על זה, תודה. אז הנה. אז אנחנו בעצם אומרים לילדים לדמיין איזשהו פרח יפהפה, הם יכולים לבחור את הצבע, את הסוג, ביד אחת, וביד השנייה הם מחזיקים בעצם נר דולק. אנחנו בעצם אומרים להם לקחת נשימה עמוקה פנימה כדי להריח את הפרח, ומהצד השני להוציא את האוויר החוצה כדי לכבות את הנר. כלומר, השאיפה היא הרחת הפרח, הנשיפה, הוצאת האוויר, כיבוי הנר. וזה חשוב שזה יהיה לאט? זה חשוב שזה יהיה לאט, רגוע. איך אתה מריח את הפרח? אתה מתענג על הריח. בואו נתרגל את זה, בואו נעשה את זה רגע ביחד. קדימה. לחלוטין. אז אנחנו לוקחים שאיפה עמוקה פנימה, ונושפים החוצה כדי לכבות את הנר. בפעם השנייה אנחנו יכולים להגיד לילד שיש לו זר פרחים בצד אחד, ועוגת יום הולדת מהממת עם מלא נרות בצד השני, ואז ככה השאיפה והנשיפה הם חזקים יותר, וזה באמת מרגיע. אנחנו חוזרים על הדבר הזה כמה וכמה פעמים, בין 2 ל-3 דקות. הדבר הזה עושה פלאים, זה מבסט את כל הרגשות, את כל השערות, וזה גם נהיה כיף. זה באיזשהו מקום כאילו משחקים עם הדמיון של הילדים, איזשהו דמיון מודרך כזה, ונרגעים על הדרך. בדיוק. אז יש לנו עוד כל מיני פעילויות שאפשר לעשות כדי לתרגל נשימה. בועת סבון שילדים סופר אוהבים, אנחנו מתרגלים גם אני אוהבת. כן, לגמרי. אוקיי. לנפח בלונים, כמובן בהשגחת מבוגר, אם זה גילאים צעירים. גם כאן, אם זה ילדים שלא יודעים לנפח בלונים, אז לדמיין שהוא מנפח בלון גדול יותר וגדול יותר. בעצם התרגול הזה של להכניס נשימה ליום-יום, כמו שאמרת, דרך הדמיון, דרך הסקרנות, דרך המשחק. זוכרים את המשחק הזה שהיינו ילדים? כן. אצל הגפן והקשית? מה? תקשיבו, אתם לא באים, תראי. גדלתי ברחוב. מה? תקשיבו, זה... בטח. לוקחים את הצמר גפן, לוקחים קש, מסמנים קו לסיום. נגיד זה ומי שמגיע ראשון. חייבת. כאילו כאן, ואז אני נושפת. כן. והמטרה היא כאילו, לייצר... אז המטרה היא כאן להוציא את האוויר. עוד קצת. את מעודדת אותי כהורה. כן, קדימה. את יכולה, תרגי. בעצם כשאנחנו נושפים בצורה... חלשה, מה זה? סליחה, אני חזקה מאוד. כן. את יכולה, דנה, את יכולה. אנחנו מאמינים בך. וואי, מאוד... הקש סתום. לא יודע, הילה שמואל הצליחה בכלילות. אני משפט לכם שהקש סתום. כשאנחנו עושים את זה דרך הקשית, אז בעצם האוויר יוצא בצורה מאוד איטית ומאוד מרגיעה. אז סופר חשוב פשוט להכניס את הנשימה ליום-יום שלנו. הכלי השני זה כלי שאני סופר אוהבת, זה כלי של הכרת תודה. כן. מחקרים מראים שאנשים שמתרגלים הכרת תודה והכרת הטוב באופן יומיומי ועקבי, הם בעצם אנשים מאושרים יותר, הם נוטים פחות לדיכאונות, פחות לחרדה, ואנחנו נרצה לתרגל את הדבר הזה עם הילדים שלנו. זה גם מכניס למודעות, למנטליות. נכון. אתה מכוון את המודעות של הילד ושל עצמך, שזה נפלא. נכון. כן. בעצם אנחנו יודעים שהאנרגיה שלנו הולכת בעצם למקום שאנחנו מתמקדים בו. אז אם אנחנו נתמקד בטוב, הטוב הזה יגדל, ושם אנחנו רוצים... אז לשמה בעצם הצנצנת? אז הצנצנת היא שקופה, כדי שבכל יום אנחנו נכניס פתק אחד. כן. אני מחלקת לכם פתקים, אתם עושים את זה יחד איתי. בכל יום אנחנו מכניסים עם הילד פתק אחד על משהו אחד שהוא מודה עליו. איזושהי הודיה אמיתית על משהו שקרה לו טוב, משהו שהוא רוצה להודות עליו, מישהו שהוא רוצה להודות עליו, ובעצם כשהצנצנת שקופה אנחנו רואים את הפתקים מתווספים, ואז בצורה מוחשית הילדים רואים על כמה דברים אנחנו יכולים להודות, כמה אנחנו ברי מזל.
אחת לשבוע אנחנו בעצם מוציאים מהצנצנת את כל התודות האלה, ועושים מעין טקס משפחתי, שכל אחד מקריא על מה הוא מודה. וואי, זה מהמם. זה מהמם, זה מקסים, זה רגע קסום, זה יוצר קשרים. הרבה מאיתנו מכירים את זה מחנוכה, נכון? לפני הדלקת הנרות, הרבה פעמים בנר הראשון כולם כותבים כל מיני שאיפות שלהם לשנה הבאה, ואז כל שנה קוראים אחורה. עכשיו אתה מפתיע אותי, אני לא הכרתי את המילה. שזה עושים את זה עם ילדים. ברגע שיהיו לך ילדים, תראי, את עושה את זה, והשנה אחרי זה את עוקבת לראות האם מה שהחלתי לעצמי הוא באמת קרה. קובי, זה סגולה דתית, של לשים את זה בתחתית של המנורה. נכון. ביום האחרון זה סגולה לא לפי ידעתי את המסורת זה. היהודית. טוב, חבר'ה, איחרנו את חנוכה, מה נעשה? חנוכה. יפה. שמים פתק עם משאלה או מה אתה מאחל לעצמך, בפנים של החנוכיה, משאיר, ושנה, ביום ואחרי שנה אתה פותח ורואה אם זה התקשר. גם דנה היא סגולה, אגב. היום היא סגולה, היא פשוט באה בסגול. קובי, רואים שאתה בן. זה ורוד. זה ורוד פוקסיה, כמובן. ורוד פוקסיה. אבל הבדיחה יותר איתי מהמילה סגולה. כן. אוקיי. אז בעצם בכל יום אנחנו מכניסים פתק אחד, אחת לשבוע מוציאים את התודות, ובעצם רואים על מה הילדים מודים. אנחנו פתאום יוצרים קשרים מאוד מאוד חיוביים, גם בתוך בני הבית, שבעצם פתאום מתגלים דברים שלא ידענו עליהם במהלך השבוע. אז אתם מוזמנים לכתוב כל אחד על מה הוא מודה היום. ואני רוצה... כן, יש לך פה עוד אחת. אני רוצה שתכתבו את התודה לא רק מהראש לדף, אלא באמת תרגישו את זה. רגע, אפילו אפשר לעצום רגע עיניים. אפשר גם לא להעתיק, אבל לא להעתיק. לא מעתיקה, כל אחד עם התודות שלו. אני קצת תחרותית. אני על מה רשמתי... אתם מודים היום? להכניס לצנצנת, ואחת לשבוע לקרוא את זה ולהוסיף עוד אלמנטים חיוביים לתוך החיים שלנו, והרבה הרבה שמחה, בא לי ולשים לפתוח, אבל זרקור לראות על מה כל הטוב. אחד פה, על מה הוא מודה. אתה סקרן, אפשר להציץ? נערבב. יאללה, נערבב וננחש של מי הפתק, רפאלה כותבת בפורטוגזית. נכון, אני לא בא לכתוב. אבל איך אנחנו... אני אתרגם, אם אתם צריכים, אני אתרגם, אין בעיה. תניחי. סטלה מניחה? הנה, אני מניחה. וואי, אני מת לדעת מה כתבתם. הילה, כתבת גם בעצמך? אתם השקעתם, נו, אני כתבתי ממש בקצרה. אבל אני קצת כתבתי יותר משלה. אפשר עכשיו, גם? תארו לכם שאתם עושים את זה עם הילדים. בטח. זה עולים שם דברים קסומים. זה מתחיל מתודה שקנית לי ארטיק, אבל זה ממשיך לדברים הרבה יותר משמעותיים. יאללה, גילי. איזה כיף שלפי גדול. יאללה. שלפי. לפי איך אחד. לעשות את זה? אני ננחש לוקחת מי את זה. הזה. כן. אוקיי. נו? אוי. מעניין של מי. מה כתוב? תודה על מנחה ופאנל נשי. מושלם. איזה פוליטיקלי קורקט לא, אני... יאללה, עכשיו אתה. יש שיגידו שההפך, את יודעת שיש גברים שבשם הפטריארכיה רוצים לייצר לעצמם הרמון נשי, ולכן יגידו, להפך, זה שהפאנל נשי הוא רק עוזר לקובי להרגיש יותר... קובי, אתה פמיניסט. אז טוב, אני אוקיי. עדה לזה. מי כתב פה ככה, מודה על כך שיש לי את הזכות בכל יום לחפש את הילדים ולצלם אותם? לחפש, תחפושת. ולצלם אותם ולתעד אותם. סטלה, זה שלה. ברור שזה שלי. תודה לא יודעת אם אתם שברוח יודעים, זה החג. שבוע פורים. גם מי שההורה לילדים קטנים יודע שבכל יום מחפשים בתחפושת אחרת. תודה שאנחנו בריאים. מי כתב? אני. כן? כן. זה נהדר. האמת שבתקופה הזאת יש כל כך הרבה דברים שהם לא מובנים מאליהם, ובאמת חשוב לשים את הפוקוס על הטוב. יש פה משאלה שהחטופים יחזרו מיד בדרך נס, שתהיה יותר ורודה מהחלומות הכי ורודים שלנו. אמן. דנה. טוב, זה פחות הודיה, וזה יותר משאלה. זה אני רוצה לראות אותך מנסה לקרוא. ופה כתוב פה, ז'ואאו פינטו. לא יודע, זה כתוב בפורטוגזית. אבל תקריאי את זה בפורטוגזית, ואז תתרגמי. אז לקרוא בפורטוגזית? אני רשמתי, Obrigada ao painel de hoje, que tem energias muito boas. זה תודה על הפאנל של היום, שמביא מלא אנרגיות טובות. זה היה נשמע, כל דבר שאומרים בפורטוגזית נשמע כאילו קשור לכדורגל. הלוואי שנבחרת ישראל תנצח בגביע האומות. ותודה על ההזדמנות להיות כאן, כתבה הילה שמואל, תודה לך שהגעת היום. ולפאנל, על העצות הנהדרות האלה באמת, כדי להוריד לחץ וחרדה אצל הילדים. ועכשיו נעלה את הלחץ והחרדה, לא? לא באמת נעלה את הלחץ. תראי, אנחנו יודעים, וגם עמית הררי קיבלה מאיתנו הנחיה ברורה, עד כמה שאפשר חדשות טובות. אין, אני אומרת לך, כמבזקנית לשעבר, זה לא פשוט, וזו בקשה שבמדינה שלנו היא בלתי אפשרית.